תודה רבה. האורחת האחרונה שלנו היא נטלי כהן וקסברג, היא מחזאית ואומנית פרפורמנס, אנרכיסטית. היא התפרסמה, יצירתה המפורסמת ביותר, היא הטילה את צרכיה הכבדים על דגל ישראל. לא רק על דגל ישראל, זה טעות. חרבנתי עם חברה של יסמין וגנר על כל דגלי העולם. האמירה הייתה הרבה יותר רחבה, האמירה הייתה אנטי-לאומנית, ופה צמצמו את זה, וכל הזמן חוזרים על זה בעיתונות גם, שרק חרבנתי על דגל ישראל. בעצם מצמצמים את האמירה. האמירה הייתה הרבה יותר רחבה, יש את שופן ברקע, זה סרט ערוך היטב, מצולם היטב, ופה עשו את זה הקטנה. המטאפורה הזאת, אני מחרבן על, היא קצת בנאלית, לא? המטאפורה היא לא אני מחרבן על, המטאפורה היא קקי במקום דם. תעשו קקי במקום דם. אם כל העולם יחרבן על דגלים ברגע שהוא יהיה עצבני על מדינה כזו או אחרת, או ירצה... תאר לך שהמחבל מדיזנגוף בשבוע שעבר, במקום להוציא את זעמו בלהרוג אנשים, היה מחרבן על דגל ישראל. איזה עולם נפלא היה לנו. והאמירה היא הרבה יותר גדולה. אני לא בטוח בקשר לבוסמו של העולם הזה, אבל מבחינה... העולם מסריח גם ככה. אני הייתי מעדיפה את הסירחון של הקקי מאשר את הסירחון שיש בו עכשיו ושאנחנו שוקעים בו עכשיו במדינה הזאת. ובעולם. כשאת אומרת אנרכיסטית, למה את מתכוונת? אני אומנית ששונאת הגדרות, זאת אומרת, שונאת גדרות, שונאת הגדרות, שונאת מדינות. אני חושבת שמדינות וסמלים כאלה הביאו עלינו הרס עצום בכל העולם. הנה, זו דוגמה מה שקורה לי. תראה מה קרה לי בגלל שחרבנתי על הדגלים. שאגב, חרבנתי גם על דגל פלסטין ועל ערב הסעודית שיש בה פסוק מהקוראן. רווח לי. זה לא לך. חשבתי שהפלט אותנו לרעה. לא, זהו. רוב הימנים הפשוט עצבניים שהם לא עשו את זה לפניי. זה הכל. זה העצבים. יותר אלגנטי הדרך של, אנחנו רואים בהפגנות של ערבים בדרך כלל. הם שורפים את דגל ישראל ואת דגל ארצות הברית ורוקדים עליו. קודם כל, זה פחות, קצת יותר אסתטי, לא? אש ויותר שמח. לא, זה קודם כל זה לא מקורי. דבר שני, האומנות שלי, זאת אומרת, קקי הוא נורא טאבו בחברה שלנו. זאת אומרת, למה? בסך הכל כולנו עושים אותו. לפני שאנחנו, אתה יודע, עושים קקי, אין אחד שמישהו כאן ישקר, אם הוא לא מסתכל לפני שהוא מוריד את המים באיזה גודל יצא לו. הממשלה קוראת לנו כל הזמן לעשות ילדים ולנגב להם את התחת. אנחנו מרימים קקי של כלבים מהרצפה, לא כולם, כן? אז מה הבעיה? אז כמו שהממשלה רוצה שנתעסק עם קקי, זה מה אני מתעסקת עם קקי איך שאני רוצה. ואגב, המעצרים וכתב האישום הוא לא רק על הקקי. הקקי הוא רק תירוץ. יש לי הרבה סרטונים אומנותיים נגד אתה יודע, מה שעושים לפליטים, הכיבוש, בעד הפלות, בעד, אתה יודע, לתת לאישה שלא רוצה ללדת כמוני את החופש שלה, ולא, אתה יודע, לרצות להרוג אותה ולגמור עליה ולשים טלאי צהוב של היא לא רוצה ללדת, כמו בחוק העמותות. זאת אומרת, יש לי את הסרטון של השואה, של יד ושם, אם אתה מכיר. שיש בו אמירה מאוד... קראתי עליו, אני לא ראיתי אותו, אבל... אני ממליצה לך לראות אותו. הבנתי שאת מוחה נגד האינסטרומנטליזציה, השימוש שעושים בשואה. ההורדה לזנות, ולא רק זה, היחס, זאת אומרת, להראות תראה, זאת מדינה שלא דואגת לניצולי שואה שיש בה. זאת אומרת, באיזשהו מקום היא גומרת לנאצים את העבודה. ואני באה ואומרת, אם לראש הממשלה מותר להשתמש בשואה כל שנה, כדי להצדיק את הכיבוש, שאגב אמרתי לשוטרים, הוא לא חוקי, אז למה לי אסור להשתמש בשואה? אנחנו מתקרבים לסיום. אבל, היה לי מעט... ושלפוחית השתל שלי. אני מקנה בו שהיה לי... דורשת את שלה, אז... אם יש לך קקי, אני אביא לך דגל, ירון. אתה לא חייב שיראו אותך. תודה רבה. ערב קקי לכולנו. אנחנו צריכים לסיים. תודה רבה שצפיתם בנו. אלי רכלין באולפן החדשות. נכון. תודה רבה לך, ירון.